איש. עם מאמא, עם מומי, עם אישי, עם מול מול. מה? סתום. צריך סיבה? מה זה חדש? החזרתי לך את הקופסאות. וגם הבאתי לך אחת חדשה. וקניתי לך עוד ינשוף. ראיתי אותו, אמרתי, יעלה כמה שיעלה, כזה אין לה. מה נשמע, יעקב? איך הסוכר ירד קצת? חיימת שרופא. ותראי איזה מתוקים. כל היום סבתא, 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 סבתא. מאוד קשורים אליך. הרבה יותר מלסבא שלהם, זיכרונו. כל היום יעקב, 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 יעקב. סבתא, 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 סבתא יעקב, סבתא יעקב, סבתא יעקב. אמרתי להם, בחופש יהיה לכם המון סבתא ויעקב. אבל בחופש אנחנו טסים לרומניה. אתם לא עוזרים לי עם הילדים? אנחנו בחופש. תיסו לחופש, אבל למה דווקא בחופש? גם לנו מגיע חופש. אבל הייתם אמורים לעזור לי בכל המועד, עכשיו מסתבר שברוב המועד אתם לא פה? זה רק לכמה ימים. אתה אל תתערב, יעקב. אתה לא חלק מהמשפחה הזאת. את, את הקופסאות האלה, לא תראי יותר. ונחשי מי עזב איתי. הורים, החופש גדול עליכם. הכירו את קל בחופש. מגוון חוויות שוות שיעזרו לכם לעבור את החופש בקלות. פסטיבל גיימרס, אחד ועוד אחד לקולנוע. קרקס רומא, ספארי ועוד. ייכנסו לחנות החוויות באתר קל ובאפליקציית קל פור יו. אל תשאירו אותי איתם לבד! יעקב!